מדברים כולם על בית הכנסת של סומקה, אז הנה אנחנו בבית הכנסת של סומקה. אני מבקש רק תאפשרו לאנשים לראות, זה החזית, הכיוון של בית הכנסת, זה מבנה מלבני, מזרח מערב, פחות או יותר. אבל אנחנו עכשיו בחזית המזרחית. בחזית המזרחית אנחנו רואים פה את מזוזות הפתחים, הפתח הצפוני, אתם רואים אותו? הפתח המרכזי והפתח הדרומי שהוא נפל פה בשיחים, הוא לא שרד. אבל הוא היה זהה כמעט לחלוטין כנראה לפתח הצפוני, בצורה סימטרית לגמרי. החזית המפוארת של בית הכנסת, על פי הפריטים האדריכליים שלה, מזכירים מאוד את בתי הכנסת הגליליים, כמו שיש לנו בברעם, בגוש חלב, בחרבת שמע, בקורזין, בפורות, פחות או יותר. סיפורי, יש הרבה. מירות, מירות. ארבל. בקיצור, הדגם הוא הדגם הגלילי. ועל סמך הממצאים פה, אני אראה לכם שני ניסיונות שחזור של חזית בית הכנסת. אני אעביר את זה פה, מצידי שישאר אצלכם. יש פה ציורים של שתי חזיתות. החזית העליונה שחזר יוחנן מינסקר מרשות העתיקות, ולמטה שחזר אדריכל אירו סודרלונד, שאני לא מכיר אותו, אבל... אז יש להניח, על סמך הפתחים ועל סמך כל מיני אלמנטים אחרים שנמצאו, אלמנטים אחרים שנמצאו בשטח, הם בנו את החזיתות האלה. אז אני מבקש שתעבירו בזמן שאני מדבר, יש פה שני העתקים, תעבירו ביניכם ותסתכלו איך זה נראה אז, פחות או יותר. תסתכלו ותעבירו הלאה. אני הגדלתי מתוך הספר של שמעון דר, חפר פה בין השנים 1983 עד 94, והוא פרסם בספר יפה מאוד על סומקה, עם פירוט גדול מאוד של הממצאים, של תהליך החפירה, ספר מעניין מאוד. ושם הוא נתן כמה תרשימים, הרשיתי לעצמי לצורך הדרכה, לצלם ולהגדיל. הקרדיט הוא לספר של שמעון דר. פה יש תוכנית של בית הכנסת. אני ביקשתי שישבו בצד הזה. תשים את זה על הקיר. תשימו על הקיר. אני אסביר. תרימו יותר למעלה. אני אעשה את זה עם המקל. זאת חזית, החזית המזרחית שאנחנו יושבים, אנחנו יושבים בחצר הזאת. בחצר הזאת. זה הפתח המרכזי, הפתח הצפוני שאנחנו רואים פה. ופה משוחזר הפתח הדרומי שהיה פה בשיח. מה שיש היום זה הכל ביחד, זה ערבוביה של הקירות השלב הראשון והשלב השני, בית כנסת הזה עבר כמה שלבים. מה שרואים היום זה פה, תסתכלו, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6 עמודים, אותם אנחנו רואים פה. 6 מהם בציור יותר עבים, אלה העמודים המחורצים. שוב הגענו לעמודים המחורצים. העמוד השישי זה עמוד יותר קטן, הוא לא מחורץ, הוא עמוד. עכשיו, יש את ברירה, יש את החלוצים האלה? אנחנו נדבר על זה. זה יעשו. זה הקצפת. העמודים האלה מונחים כמו שהם מונחים, כן? והם מהשלב האחרון של, לא האחרון, מהשלב הביניים של בית הכנסת. זאת אומרת, הוא לא נבנה ככה. בית הכנסת נבנה על פי הקונטור של הקיר החיצוני, תסתכלו. זה היה בית ספר, בית כנסת בשלב הראשון, עם החזית שלו.
המבנה הוא מבנה בזיליקה. למי שלא יודע מה זה בזיליקה, זה אולם גדול, מלבני, מחולק לשלושה על ידי שני תורי עמודים. פה היו חמישה זוגות או שישה זוגות עמודים. שורה אחת הלכה כאן, שורה שנייה הלכה כאן. הם חילקו את העולם, מתחלק על ידי העמודים האלה לעולם תווך מרכזי גדול ולשני סדראות, העולמות הצדדיים. אבל בסך הכל זה הכל עולם אחד. מהעמודים המקוריים, העמודים המקוריים עמדו על בסיסים פדסטלים, מה שנקרא. זה בסיס מרובע, יפה, מעובד, ועליו יושב העמוד. בראש העמוד יש כותרת, הכותרת הזאת מחזיקה את הגג באופן כללי. מה עשוי הגג? הגג פה היה עשוי רעפים. הנה רעף. נמצאו פה הרבה שברי רעפים. זה מאוחר יותר. לא מאוחר, זה מהתקופה הראשונה דווקא. רגע, חבר'ה, הבית כנסת, אני עכשיו מערבב כמה דברים שתהיה יותר שוטה. הבית כנסת בשלב הראשון נבנה, כמו שאמרנו, בסוף המאה השנייה או תחילת המאה השלישית. הוא החזיק מעמד, אני יודע, עד סוף המאה הרביעית, אולי תחילת המאה החמישית, ואז הוא נהרס בצורה מאוד אלימה וברוטלית. פשוט הרסו אותו ושברו לחתיכות את כל האלמנטים האדריכליים. פשוט מישהו בא וחרב. לא ברור מה הסיבה, לא ברור, אין איזושהי מלחמה או משהו שמצוינת שמתאימה להרס הזה. אנטישמיות. יכול להיות שזה היה משהו, איזה ריב פה בין שכנים. יכול להיות שזה היה קשור למרד השומרוני שהתחולל באותה תקופה. יכול להיות שזה איזה התגברות של איזה זרם קנאי נוצרי שגרם. בקיצור, בית הכנסת נחרב, ולא סתם נחרב, פשוט נמחק כמעט לגמרי. מה ששרד זה החזית הזאת, והקירות החיצוניים שרדו בחלקים התחתוניים שלהם. אבל די מהר הוא הוקם שוב, וזה מה שאנחנו רואים. הביאו את העמודים האלה המחורצים, העמידו אותם, והפעם לא בשתי שורות, לא בשתי שורות כאלה, העמידו אותם בשתי שורות כאלה, שלושה ושלושה. וייתכן מאוד שזה, והקימו גג והעמידו אולם. לא ברור לגמרי אם הוא שימש לתפילה, אם הוא שימש יהודי, אבל הוא היה הרבה יותר קטן. אם אלה העמודים וזה הגג, ופה יש איזה שהם שרידי קירות, כנראה שזה היה כל האולם בשלב השני. בשטח הזה יש כל מיני בניות מאוחרות, גם לאותה תקופה, חילקו אותו לחדרים, לחצר עם חדרים, השתמשו בו למגורים או מלאכה או מה שלא יהיה. עכשיו, בכל זאת, יש פה איזה שתי רמיזות למגורי יהודים פה, גם לאחר החורבן הראשון הזה. יש פה שתי חריטות קטנות של מנורות. אחת נמצאת פה בסבכים למטה. השנייה היא מאוד קטנה, משהו כמו 10 סנטימטר. היא נמצאת פה על הקיר, צריך להזיז את השיח הזה, כן, כן. תסתכלו טוב על האבן, תראו מנורה קטנה. רואים אותה? אז מי שירצה אחר כך יראה את המנורה החרוטה הזאת. האם היא מקורית? אולי משהו משני? בטוח שהיא משנית, אני מדבר ייתכן שהיא מהשלב השני של בית הכנסת. שבעה קנים, כן. תן לי על קיר בית הכנסת. נמוך. נמוך? אחרי השיח תגיד לי עוד מעט. דרך אגב, מי שמכיר את את המבנה של בתי כנסת, אז בית כנסת בדרך כלל יש את המבואה, הנרטקס. אז אנחנו פה, החבר'ה הראשונים, יושבים בנרטקס, 4.40 מטר רוחב. החופרים אומרים שזה נרטקס שהוקם יותר מאוחר מהאולם עצמו. או כן או לא. עכשיו הלאה, בואו נמשיך עם האולם. נחזור לשלב הראשון, נדבר קצת על השלב הראשון. מי ששבר וניפץ,
שבר את העמודים, שבר את הפדסטלים, את הבסיסים שעליהם עברו העמודים, ואם לא שבר לגמרי, לפחות עקר אותם. בשלבים המאוחרים, בשלב השני של הבנייה, הוסיפו פה קירות, ואז בתוך הקירות מוצאים את השברים של החבר'ה הראשונים, של האלמנטים מהתקופה הראשונה. ככה שאפשר להשלים וזה, ולראות איזה פאר היה בבית כנסת. הגג, כמו שאמרנו, היה עשוי רעפים, מצאו פה כמות אדירה של שברים, שברי רעפים. הרצפה, לא מצאו פה, לא מצאו מהשלב הראשון ריצוף אבן, לא פסיפס ולא אבן, אלא רצפת טיח על גבי שכבת קרטון מהודקת. אז לא מצאו, כנראה שזאת הייתה הרצפה. מצד שני, אולי עוד פעם ימצאו משהו, כי לא חפרו את הכל עד הסוף. אז אם ימצאו, אז הסעיף הזה ישתנה. בטיול הבא. בטיול הבא. האם מצאו מטבעות שיכולים להוכיח בדיוק את התקופה? מצאו מטבעות ומצאו קרמיקה והכל תואם לתקופה שאמרתי לך. זאת אומרת, השחזור, בוא נגיד ככה, השחזור הוא היה אדריכלי על סמך השוואות של האלמנטים האדריכליים לאלמנטים דומים ממקומות אחרים בארץ, לאדריכלות ההלניסטית, רומית ולמבנים ידועים אחרים, וכל הממצא הקטן, הקרמי והנומיסטי, לא סתר את זה. בואו נגיד את זה בצורה כזאת. אפשר שנה? אה? שנה. אין שנה מדויקת, מאוד בעייתי. אין לי את הפירוט שלהם, אבל בספר של שמעון דר יש רשימה של כל המטבעות. אם אתה מעוניין, אתה יכול למצוא את הכל. יש שנים מדויקות לכל המטבעות. יש אחת של אלכסנדר ינאי, אבל זה לא קובע את התחילה. יש עוד כל מיני שיקולים. כיוון התפילה. כיוון התפילה הוא בעייתי, אני לא אכנס לזה. לפי הכניסה, הוא היה כנראה מערב. אבל איך תדע, לא מצאו פה שום דבר, לא מצאו פה שום... שום מבנה, שום דבר שלא במה ולא גומחה לארון קודש או משהו, ככה שזה נשאר פתוח. זה באמת מערב או אולי פללות הרומא. גם בארבל, שהארכיטקטורה הזאת מאוד מאוד דומה, הכניסה היא ממזרח, אבל יש גומחה. יש גומחה. כיוון דרום. ובדרום? בסדר, כי שם הגומחה שרדה בגלל הגבעה. בסדר. פה לא שרד, פה פשוט פרקו את הכל, פרקו את הכל. טוב, מה אתם חושבים על העמודים האלה? לא קשור לבית כנסת. עכשיו, אולי כאן זה כבר הגיע לבסיס של האבן, ושם כנראה שבנייה נוספת והיא נעשה בקלות. אני לא משנה, ממש לא משנה. יש להם משכנע מהערות עכשיו? למה זה נראה? אוקיי, בסדר, אבל זה... מי ששבר, שבר. ריסק, זה לא סתם שבר. בסדר. העמודים המחורצים לא נראים במקומם, אם זה בית כנסת. כן, מישהו קרא בויקיפדיה למשל על המקום הזה? כן, מה קראתם על העמודים? זה היה בשלב יותר מאוחר, זה היה בית מלאכה. בית מלאכה לעיבוד אורות. זה היה, אבל יש שם בויקיפדיה משהו על העמודים. למה שימשו החריצים הם כותבים? כן, כן, הם כותבים שזה שימוש דקורטיבי. דקורטיבי, מילאו את זה באבנים טובות ובסוכריות עם שוקולד. פחות או יותר. לא היה שוקולד. טוב, אז בוא נגיד מה שכתוב בויקיפדיה זה לא נכון. כמו שאומר ראובן, הם לא שייכים, העמודים האלה. הם הובאו לפה אחרי שהעמודים המקוריים רוסקו לחתיכות, רצו להקים מחדש את האולם, היו צריכים עמודים זמינים, ראינו בחורבת דרג, במקום הקטן הזה, ארבעה עמודים כאלה שוכבים שם. בסומקה יש לפחות 30 כאלה. אז באמת לא בעיה היה לאסוף מהשטח ולהביא ולהעמיד פה את העמודים האלה. בשום אופן הם לא שייכים לבית הכנסת. מה הם? זאת החידה הגדולה שאנחנו הולכים אולי לפתור אותה, אבל כנראה שלא. טוב, שרקפל את זה. אני מקצר מאוד. התכוונתי פה, יש פה מבנה לא רחוק. שאפילו גילו בו מקווה, אבל אנחנו נדלג עליו הפעם. נבנה מגורים. איפה הוא לדעת רק? פה איזה 30-40 מטר לכיוון ההוא.
יש גם בית מלאכה, אנחנו הולכים בית מלאכה עכשיו. לא, אבל תלוי איזה. יש אחד פה ויש אחד יפה שם. אנחנו הולכים למעלה פה. פשוט נמטש, כנראה שהיישוב פה נגמר. וזה עמד עד ימי הביניים. בימי הביניים שוב יש איזו התיישבות בסומקה. ייתכן שיהיו פה קצת צלבנים, מצאו פה איזה מטבע צלבני, אבל מה שברור, הממלוקים ישבו פה. כי אפילו ישב פה איזה ממלוק נכבד, שהיה לו את התואר ג'וחנדר, כי מצאו פה קערת חרס, שבר של קערת חרס, עם סמל הג'וחנדר, שזה שני מקלות של משחק אפולו. אתם מכירים פולו, משחק כמו כדורגל על סוסים, יש להם כאלה מקלות עם מחופפים קצת לחבוט בכדור. אז מצאו... המנורה פה היא פיצה כזאת? היא פיצה כזאת, 8 סנטימטר. 8 סנטימטר. יאללה חבר'ה, אנחנו יורדים טיפה, ירידה לצורך עלייה, תלכו אחריי בבקשה.